אני מיכל, אני פסיכולוגית קלינית, אני עובדת היום בבית חולים אברבנאל. כמו שאסתר ביקשה להגיד, אז אומר ואציין שסיימתי את הלימודים במגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד בשנת 2003. וקודם כל חשוב לי להתחיל ולומר שאני מאוד מתרגשת להיות במעמד הזה. ולמעשה התחילה דרכי המקצועית בקהל, הרבה ממורי והורי הדרך המקצועית שלי ובראשונה שבהם פרופסור אסתר כהן. אני רוצה להתחיל מקטע קטן מאוד מתוך הנסיך הקטן. מה זה טקס? שאל הנסיך הקטן. גם זה מן הדברים שהוזנחו יתר על המידה. מהשואל, והרי זהו מעשה המבדיל יום אחד מכל יתר הימים ומייחד שעה אחת מכל שאר השעות. אני מרגישה שלכבוד הוא לי אסתר, יחד עם דורות רבים של בוגרייך, לעצור ולהתבונן בכל עשייתך ופועלך. נפלה בחלקי הזדמנות מיוחדת לעצור יחד איתכם לרגע מהיום יום העמוס ולהתייחס ולהודות לך. כמו מרבית היושבים פה, אסתר את מהווה דמות מאוד משמעותית בהתפתחות המקצועית. את קיבלת את פניי כבר בריאיון לתואר השני, ובהמשך היית ראש המגמה שלי ומנחת התזה שלי יחד עם פרופסור ורדה גרוס. מהרגע הראשון לכל אורך הדרך, את הבאת עבורנו כסטודנטים מודל לשילוב בין מקצועיות ורצינות ודרישה להישגיות, יחד עם המון אמפתיה, חום ואנושיות. כראש המגמה, את הפנמת לנו חשיבה אינטגרטיבית, כמו שככה אמרו הדוברים הקודמים, אבל זה משהו שהוא ככה מאוד לא נפוץ היום, החשיבה האינטגרטיבית, שמשלבת בין גם פסיכולוגיה חינוכית וקלינית. חשפת אותנו לאורך הלימודים לקורסים בהמון תיאוריות, גם דינמיות, גם התפתחותיות, גם נוירופסיכולוגיות, קורסים פגישות טיפול גם קוגניטיביות והתנהגותיות וגם פגישות דינמיות. את התמנת בנו כסטודנטים וכמטפלים בתחילת דרכנו המקצועית את חשיבות ראיית הילד כחלק ממערכת שלמה, משפחה, בית ספר, הורים וכולי. לאורך הדרך שוב ושוב, הפנמת לנו את חשיבות יחסי הגומלין בין ההורה והילד בהתפתחותו של הילד וחשיבות תחושת והקניית הביטחון הבסיסי. במקביל לכך, בדיוק כשם שתינוק בתחילת הדרך זקוק להכלה, ביטחון, יציבות, את הקנית לנו כסטודנטים בראשית הכשרתנו וצעדנו המקצועיים תחושת ביטחון והכלה, יצרת עבורנו חג בטוח לאקספלורציה ממנו יכולנו להמשיך ולגדול. הזרעים האלו שנתמנו להם בתחילת הדרך צמחו היום ומהווים חלק בלתי נפרד ממני בכל פעם שאני יושבת כפסיכולוגית בחדר הטיפולים ובכל פעם שאני פוגשת ילד ואת משפחתו. על כל אלו ובשם כל הבוגרים אני רוצה לומר המון תודה. אנחנו נעבור כרגע לקטע מוזיקלי של שני בוגריה של אסתר. יעל ילינק ליברמן, בוגרת המגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד משנת 2008, פסיכולוגית קלינית, עובדת במרכז לטיפול בילדים ונוער ממודיעין. ושימי גלעד, בוגר המגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד, גם הוא משנת 2008, פסיכולוג חינוכי בשפ"ח בירושלים. אז אני אנצל את החצי דקה ולומר שתי מילים. גם בשם שימי, הרבה ברכות, אנחנו שמחים בשבילך. חשוב היה לי לומר משהו על הנתינה, יקרת הערך שלך, שנשארת עם השנים, ושאנחנו ככה שמחים על ההזדמנות להביא גם משהו משלנו, ועושים את זה מאוד בשמחה ומאוד באהבה. בפאנל השתתפו בוגריה של אסתר מתקופות שונות. לצערנו, הזמן המוקדש לכל אחד הינו 10 דקות. לא פשוט להכניס אושר כל כך גדול למגבלת זמן שכזו, אבל הדבר בהחלט משקף את פועלה ותרומתה של אסתר, ולדוברים אני מראש אומרת, תסלחו לי מראש שאני אצטרך לקטוע אתכם ולהודיע לכם 2 דקות לפני סיום.
אז אני מתכבדת קודם כל להזמין את יוני בוגט, סיימת לימודיו במגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד בשנת 1996, פסיכולוג קליני, מנהל מכון סמית. ערב טוב. האמת, מאז שהתחלתי לחשוב על מה אני רוצה להגיד, רק הסתבכתי והסתבכתי. עם הכותרת של מה למדתי מהלימודים, כל הזמן התנגן לי בראש מה למדתי מאסתר, מה למדתי מאסתר, מה למדתי מהסיום הלימודים. ועם הזמן שחשבתי על מה אני רוצה להגיד, הבנתי שהחפיפה היא פשוט מאוד מאוד גדולה בין שני הנושאים. אז הנושא הוא בעצם מה למדתי מאסתר. במשפט אחד, אסתר, מה שלמדתי ממך זה הנוכחות, נוכחות הורית, נוכחות של מטפל, ואולי בכלל נוכחות בקשר, שהדגש הוא המון המון גמישות, המון התאמה, ובעיקר פחות לדבר על זה ויותר לעשות את זה. ההיסטוריה של אסתר זה בעצם התחילה כמורה שלי, שנות ה-90, ניסיתי להיזכר בקורסים שהעברת לי ולא הצלחתי, לא להיזכר בשם שלהם, אני יודע שהם היו קשורים לסלף ומשפחה, אבל הם חרוטים אצלי, אני זוכר המון המון מהדברים שאמרת, בלי לזכור בדיוק, לא יודע אם בדיוק זה נשמע ברור, אבל בלי לזכור בדיוק על מה הם היו, אני זוכר המון. והקשר התחיל כמורה ותלמיד, אחרי זה שהתחלתי לעבוד בקליניקה פרטית, באתי אלייך בהדרכה פרטית, וזה המשיך כמדריכה ומודרך. אחרי זה היינו קולגות במגמה, ותמיד הקשר הזה, הנוכחות בקשר, שאת היית עבורי, תמיד נע, עם היררכיה מאוד ברורה מי המורה ומי התלמיד, אבל תמיד גם משהו מאוד אישי, משהו מאוד נוגע, תמיד על הנכדים, על הבריאות, על אמריקה, על סמט, על בני ברית, ואיכשהו זה התערבב עם איזושהי נתינה תמיד שהייתי צריך משהו, קיבלתי ועזרת. ובעיקר זה הדבר שאני הכי לוקח. כשהתחלתי לעבוד בקליניקה פרטית, אז כמו יוצא בני ברית טוב, אז הלכתי באמת להדרכה בגישה פסיכואנליטית, ועבדתי עם ילדים ומבוגרים וגם הורים, והיה משהו בגישה שאיתה באתי, בעבודה עם הורים, שהיה תקוע. לא, הרגשתי שמשהו בעמדה השמרנית שבה אני עומד מול ההורים ואומר להם, אתם באים בשביל עצמכם, ואיזשהו משהו שאולי הוא גם פטרוני, לא עבד, וההורים הלכו והלכו והלכו ולא נשארו. והחלטתי לבוא אלייך להדרכה, ואני זוכר את המפגש הראשון, אמרת לי, בוא תספר מה קורה, ואמרתי, היה ילד אצלי בטיפול, בן 13, היה 3 חודשים, הוא הלך וההורים החליטו לבוא, והאבא אמר לי, הוא בא בשביל לעזור לילד שלו. ואז שאלת אותי, ומה אמרת? אמרתי, אתה תבוא גם בשביל הילד שלך, אבל גם בשביל עצמך. והוא אמר, אני לא רוצה לבוא בשביל עצמי, אני רוצה לבוא בשביל הילד שלי. והתחיל איזשהו ויכוח, ואז אסתר קטעת אותי אחרי כמה דקות, ואמרת לי, שיבוא רק בשביל הילד שלו, מה אכפת לך? הסתכלתי עליה ואמרתי לה, זה בסדר, זה הולך, זה קשר. היא אמרה, כן. היא אמרה, לא רק זה, בוא נציב יעדים, שאבא יגיד בדיוק מה הוא רוצה להשיג בשביל הילד שלו ב3 חודשים, והאימא תציב יעדים, והוצאתי באמת רשימה בפעם הבאה, והצבנו יעדים להורים תוך 3 חודשים, ובהדרכה יחד איתך זה עבד. ומאז אני עובד עם הורים, מנסה לעבוד עם נוכחות מאוד מאוד מתגמשת בין להיות שותף שלהם, והם שותפים שלי, לבין מטפל שלהם, לבין משהו שכל הזמן משתנה בתוך חדר הטיפול, והכל בהתמקדות של לעזור לילד, וזה עובד. מה שהכי מפתיע בזה, זה שאסתר, אני חושב שאת בין הראשונות, שמתעקשת לקרוא לזה טיפול בהורים, ולא הדרכת הורים, ואני חושב שהפרדוקס הזה הוא מדהים, ועם הזמן, שעובדים לפי השיטה שלך, לפי השיטה שבה אסתר עובדת, מתוך איזושהי נוכחות מאוד מאוד מתגמשת, מתחיל להיות טיפול הורים
ובאמת טיפול מאוד מאוד נוגע, מאוד, וגם אם הילד עוזבים אותו, הוא תמיד שם, אבל זה באמת טיפול בהורים, ואני חושב שהשם הזה שאת קוראת לדבר הזה, הוא נכס והוא עמוק, הוא לא... הדבר השני החשוב שלמדתי ממך אסתר, זה לעבוד עם קאקי. אני זוכר שהבאתי את ההורים הראשונים שהגיעו עם הבעיית הקומפרסיה של הילד שלהם. זוכר, נכנסתי לחדר, לא היה לי מושג מה אני אמור לעשות. אני זוכר שלימד משהו בלימודים, הכל התערבב לי, לא הבנתי מה, שמן, איפה, למה, כמה. ואז אמרת לי, אבל תגיד להורים, 100% הילד עומד לעשות קאקי בשירותים. הסתכלתי עליך, מה 100%? זה פעם ראשונה, אני אפילו פעם ראשונה לא דיברתי. ואז אמרתי את המשפט שחרוט לי, אמרת, אם אפשר לאלף כלב, לעשות כלב, קאקי בחוץ, כל ילד יכול לעשות קאקי באסלה. הלכתי להורים, אמרתי להם 100%. ומאז, מאז באמת אני עזרתי להרבה ילדים לעשות קאקי דרך העבודה עם ההורים. ומה שחשוב, אני חושב, בסיפור הזה, זה באמת היכולת שלך להעצים אותי, להעצים את ההורים דרכי, ובעצם האמירה הזאת זה בעצם כל הטיפול. עם פחות שמן, יותר שמן, בסוף הילד עושה קאקי רק מהמשפט הזה של 100%. וזה משהו של העצמה, ואז כשנזכרתי בסיפור הזה, נזכרתי במשהו שרק היום נזכרתי בו, שבעצם אני עשיתי חונכות לילד שההורים שלו היו בטיפול שלך בשנה השלישית, והזמנת אותי לקליניקה שלך, חשבתי שאני נכנס לקודש הקודשים, והם באו ההורים, ואמרתי, יאללה, תספר להם על החונכות, והעצמת אותי בצורה בלתי רגילה. אני לא חושב שבאמת ידעתי מה אני עושה או מה אני אומר, אבל התחושה שאת נותנת מקום ומעצימה, היא עוברת בקשר איתי, בקשר עם ההורים, ואני חושב שגם בקשרים עם הילדים. אז זהו. אז אני יכול להגיד שלמדתי הרבה מהלימודים, יחד איתך ואיתך וממך, על הסתכלות על ילדים, על הסתכלות על ההורים, ובעיקר על המון המון תנועה בנוכחות. תודה. תודה רבה, יוני. אני בטוחה שאני אקח איתי חלק מהמשפטים שדרכך לטיפול בקאקי, ובטח אקח את זה לילדים שלי. אני רוצה ומתכבדת להזמין את נטע עופר זיו. סיימה את לימודיה במגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד בשנת 1995. פסיכולוגית חינוכית, עוסקת בטיפול בילדים בגיל הרך, במתבגרים ובהורים, בעלת פרקטיקה פרטית, מדריכה בשירות הציבורי, ניהלה בעבר מרכז טיפולי. כיום מקימה צוות פסיכולוגים העובדים במגוון נושאים סביב רעיון בסיסי של התקשרות, כתבה עם אסתר מספר פרקים בספר חוויית ההורות, וכרגע עובדת עם אסתר על ספר חדש, טיפול בהורות. בבקשה. טוב. אז באמת זה כל כך הרבה שנים שקשה לתמצת אותם. באמת מי להיות סטודנטית באוניברסיטה ועד היום. ואני אתחיל מזה שהמחשבה הראשונה שהייתה לי זה תמיד כמה זה, איך זה יכול להיות, הזיכרון הראשון שיש לי זה אני הולכת במסדרונות של האוניברסיטה העברית סחופי הרוח, וכל מי שלמד פה מכיר את חוויית הקור הנוראי. ואני זוכרת ש... כשהתחיל הקורס אצל אסתר, פתאום זה התחיל להרגיש שנכנסים לחדר, לקורס הזה, אז נהיה נורא חם. ואחר כך חשבתי, תמיד אסתר גרה, תמיד זה היה נורא קר בחוץ איפה שהיא גרה. והבנתי שבעצם זה היה נורא חם, תמיד לבוא אליה, וזה הולך ומתפתח, כי אם זה היה דברים שאני אספר עליהם באמת באינטראקציות בקורס, והיום זה כבר ממש נהיה, אנחנו באים כמה צעירים ופחות צעירים, לשבת ולכתוב, ומחכה לנו ארוחת ערב, עם פשטידות וסלט, וקודם כל אנחנו מקבלים איזה safe haven כדי להפליג מהסקיור בייס הזה הלאה. אז אני כן זוכרת, אבל אינטראקציה ככה באמת מאותם הימים שככה
רק בדיעבד התחלתי להבין שבעצם אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שאסתר לימדה אותי זה ששאלה יכולה להיות חמה, או שאלה יכולה להיות דבר פותח, או שאלה יכולה להיות דבר מרגיע. כי אני גדלתי ככה בבית ירושלמי טוב להורים אקדמיים, וכששאלו שאלות הייתה תשובה נכונה. ואיך ששאלו אותי שאלה, הייתי ישר צריכה לענות את התשובה הנכונה, וככה עברתי את התואר הראשון וחלקים גדולים מהתואר השני. ואני ממש זוכרת את הרגע הזה, שעשינו איזה, אני גם לא בדיוק זוכרת באיזה מסגרת ומה זה היה, אבל היו לי 10 פגישות טיפוליות עם איזה ילד בגילו, ילד בכיתה א', ואני לא בדיוק יודעת מה הייתי אמורה לעשות שם, אני בעיקר שחקתי איתו כדורסל, אבל באחת הפגישות, אני חושבת, בתחילת הדרך, אמא שלו שלחה אותנו לקנות לו איזה ממתק, באיזה קיוסק, וחבילת סיגריות. וזה היה החלק הקל, הלכנו ביחד, חונכות, מותר, לקנות ביחד את הממתק וחבילת הסיגריות, והמוכר נותן לי פתק להחזיר לאימא. ועל הפתק הוא נותן את זה לילד, והילד נותן לי להחזיק את זה למעשה, וזה סגור. ואני פסיכולוגית, סוג של מקצוע של מציצנים כפייתיים, מציצה בפתק, ואני רואה שכתוב על הפתק שעת המפגש בין בעל הקיוסק לבין האימא. ואני אחד ועוד אחד במוח קרימינלי מיד מחברת את המצב המזעזע שבו אנו נתונים, ואני מגיעה לשיעור פרקטיקום שאסתר לימדה, זה היה סוג של פרקטיקום, אני חושבת, הדבר הזה. וכן, אני אזכרת, זה היה ילד מהבית ספר שאיכשהו סידרו לנו לחונכות, ואני נכנסת, ואני מספרת את הסיפור. ואז אסתר אומרת לי משהו כמו, וואו, זה בטח היה מבלבל ולא נעים בשבילך, ואני כבר קצת נרגעת. ואז היא שואלת אותי, אני יכולה לשאול אותך רגע שאלה? כן, אתם זוכרים, שאלה זה בטח יש תשובה נכונה. ואז היא אומרת לי, את יכולה רגע לקחת רגע ולחשוב איך זה בשביל האימא הזאת, אם היא הייתה יודעת שאת ראית מה כתוב בפתק, מה היא הייתה מרגישה? ואני זוכרת את הכניסה של הרגש שלי כלפי האימא והחוויה של וואו, כאילו, ואז היא ממשיכה לשאול אותי, ולמה את חושבת היא עושה את זה, או מה היא רוצה להשיג, ולאט לאט היא לוקחת אותי בדרך כדי לראות איך זאת אימא שכל כך רוצה באיזשהו אופן לעזור לבן שלה, לתת לבן שלה, ואני כאילו כל העולם שלי ברגע נשטף איזה רגש אחר, וגם אני נרגעת. ואני חושבת שהדבר הזה שהיינו באים לאסתר עם שאלה או עם בעיה, ואז במקום תשובה היינו מקבלים שאלה, והשאלה הייתה פותחת עולם ומלואו, ופתאום היינו מעיזים לחשוב על מלא דברים שזה מאוד מפחיד לחשוב עליהם, כי הם לא תמיד הגיוניים והם לא תמיד מסתדרים, והם גם מעלים כל מיני רגשות. ואני חושבת שעם הזמן, ההבנה הזאת היא שאז יותר יש לי אותה בדימוי הפיזי של מישהו חם כזה שתמיד מקבל אותך, ותמיד אתה יוצא כאילו גם, אפרופו מה שמריו אמר על Secure Base, אתה יוצא גם רגוע יותר, אבל גם עם כל כך הרבה רעיונות חדשים או כל כך הרבה הבנות חדשות, זה היה הדבר שפשוט עבר בחוויה. ואני חושבת ש עם השנים, אולי קצת כמו שיוני אמר, זה עבר מאסתר אלינו, ואלינו להורים שעבדנו איתם, ולילדים, ואני אולי אעז להגיד גם, אני מקווה לילדים הפרטיים שלי, שאולי למדתי לשאול אותם שאלות קצת אחרת מאיך שאני הייתי רגילה קודם, וזה לאט לאט הפך להיות הבנה שהולכת, ואני חושבת שמלווה, והיום אנחנו יותר קוראים לזה Secure Based, יש לזה המון שמות, ואנחנו מדברים על האומץ לדבר על המציאות שאליסה דיברה עליהם, וכל הדברים האלה שאז פשוט קרו. הם פשוט קרו, אני לא יודעת אם היו להם, אולי היו להם כבר אז שמות, אבל לא קלטתי אותם, אלא יותר את התחושה הזאת שיש שם מישהו, שאם תבוא אליו, זה יהיה ככה, לרגע יהיה איזה סוג של שקט חדש, וממנו אפשר יהיה באמת לעשות הלאה.
והדבר הזה, אני חושבת, מלווה אותי בעבודה שלי עד היום, כל הזמן, בלגדל פסיכולוגים חדשים שנכנסים לעבודה ומתקשים, ובדיוק פה פגשתי איזה מישהי ונזכרתי שבאחד המסגרות שהדרכתי בשנה שעברה, אז אחת הפסיכולוגית אמרה לי, תגידי לי, מה זה האובססיה הזאת שיש לך עם ביטחון בחדר? אז תהיה קצת חרדה. והאובססיה הזאת עם ביטחון בחדר היא באמת מה שאנחנו היום למדנו לקרוא, באמת ה-secure base והמקום שממנו אנחנו רוצים לצמוח הלאה. ואני חושבת שהולך ביחד עם זה, וזה בעצם מאוד קשור, בעצם המון אומץ להיות נורא נדיבה. כי כל מי שפה חווה את אסתר בתום מדריכה, את נכנסת לחדר, את שואלת שאלה, את יוצאת עם עוד שאלות, כמו שאמרתי, עם המון המון כוח, אבל גם עם איזו רשימה של מראי מקום, לפעמים הספר עצמו, לפעמים כבר מצולם או שלוח על חיום, זה כבר הכל, כן, ישר לאייפון חזרה, ואת כאילו אומרת, כלום לא חסכו ממך, מה שאפשר לתת, היא נתנה ועד הסוף, וזו תחושה שבאמת מאפשרת כל כך הרבה מרחב, ואם יש דבר שאני כל הזמן מנסה להעתיק, כשאני מדריכה, זה את השילוב הזה, ולפעמים באמת, לשאלה שאתה שואל, לפעמים באמת יש פשוט תשובה פשוטה, והיא גם כתובה באיזה מקום, אז אתה מקבל אותה וממשיך הלאה. אז הנדיבות הזאת, אני חושבת שזה תכונה, ואני חושבת שזה הרבה אומץ להיות נדיב. וזה לא רק היה בזה, זה היה להיות נדיבה, לתת לי לכתוב איתה, ולשתף בכל כך הרבה דברים, ובכל פעם שמזמינים הרצאה, ואני לא יכולה לחשוב כאילו איך היו נראים החיים שלי, גם האישיים וגם הקריירה, בלי פתיחת הדלתות האינסופית, פשוט אין בן אדם שפותח דלתות בכזאת נדיבות כמו אסתר, וזה באמת תכונה ענקית שהלוואי, הלוואי, הלוואי, ואני אוכל לסגל לעצמי לאורך כל הדרך. ואני אסיים עם איזה, אולי נגיד עוד דבר אחד, והשיר, אני אקריא איזה שיר, כי אני לא מוכשרת כבר לשיר אותו. אני חושבת שבאיזשהו אופן זה היה, ללמוד איתה היה פשוט כאילו לגלות מחדש את אולי מה שידענו בעומק, שבני אדם הם ממש אחלה, מתחת לכל המאומה. ושאם רק נאפשר להם, אז כשאתה מאפשר להם, זה הולך ומשתפר. ואני חושבת שזה היה הבשורה הגדולה שלאט לאט, לקח לי הרבה יותר שנים להבין, אבל זה. אז אני ככה אקריא שיר, זה אולי מתחבר לדבר הזה. הדברים האלה הם לא מסובכים, הם פשוטים. ואנשים יכולים להבין אותם בכל שפה. ובכל מקום, וזה, אני חושבת, דבר גדול. אז אני אקריא שיר שכתבה ריטה והלחין עידן רייכל, אני כאמור לא אשיר, אבל זה הולך ככה, זה בלי המשקפיים. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש, משהו ישתנה. משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד. זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד, וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. וזה יבוא, אתה הרי יודע, לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקה, ומה שיפתח לנו, מחכה. אז תודה רבה רבה. תודה רבה נטע. אני חייבת להגיד שבינתיים אני יוצאת הביתה עם גם 100% קקי באסלה ושאלות פתוחות לילדים. אז אני רוצה להתכבד ולהזמין את ישי שליף, סיימת לימודיו במגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד בשנת 1996, מנהל שירות פסיכולוגיה חינוכי מודיעין עילית, מטפל ומלמד בארץ ובעולם על פי הגישה הנרטיבית. אני מאוד מתרגש. האמת שלא כהרגלי הייתי ילד טוב ירושלים, והכנתי משהו על העבודה, והוא לכאורה לא אישי, אבל הוא מאוד אישי. כיוון שכל חלק שכתבתי אותו אתמול בערב, כל חלק יכולתי לראות את הגרעין שלו ב-
בלימודים, וגם בהדרכה שאחר כך הדרכת אותי. ואני חושב בסיום, באחד הסיומים של סיכומי הדרכות שעשינו, אמרתי שמה שלמדתי ממך זה לא לפחד. וזה מתאים לדברים שנאמרו פה היום, אבל את אמרת לי אז שאת לא התכוונת בכלל ללמד את זה. ואני, מה שאני הולך לגעת בו הוא משהו שהיה צריך הרבה לא לפחד כדי לעשות אותו. אני הולך לדבר שלוקח עיר שלמה לגדל ילד, התערבות מערכתית מניעתית מעצימה ומותאמת תרבותית. זה על עבודה של, שהשירות הוא רק אחד המרכיבים שלו, של מניעה בתחום של פגיעות מיניות. אז אני, מי אחרי הלימודים, עוד לפני שסיימתי אפילו את התזה, נמצא במודיעין עילית, ומודיעין עילית היא עיר צעירה, בת 20, ואני שם קרוב ל-20 שנה, והתחלתי שם ביום בשבועיים, והיום אנחנו כ-35 פסיכולוגים. והפרויקט הזה הוא קודם כל מערכתי, ולמדנו המון על מערכתיות מאסתר. הוא שיתוף פעולה בין הרווחה, בריאות הנפש, ראש העיר, רב העיר, ואני אפרט בהמשך. אני רוצה להקריא לכם מייל שאני חושב הוא סוף הפסוק, אבל אני חושב שכדאי להתחיל ממנו. זה מייל שנשלח לכלל עובדי עיריית מודיעין עילית. נא לתשומת לבכם. לפני מספר ימים ניגש אדם מבוגר לילדה בת 7 בדרכה לבית הספר והציע לה ממתקים. הילדה ברחה ממנו. הוא רדף אחריה, אך היא הצליחה להגיע לבית הספר, שם בכתה ושיתפה את צוות בית הספר במה שקרה. כשפנו להורים ושיבחו אותם על התמודדות הטובה של הבת שלהם בעת האירוע, הם הודו לצוות בית הספר על הכנת הילדה למצבים מעין אלו. בזכות ההכנה באמצעות פרויקט מוגנות, כך אנחנו קוראים לפרויקט, הילדה הצליחה להגן על עצמה מפני פגיעה. יישר כוח לשותפים וכולי. איך הגענו לידי כך? איך הגענו לסוף פסוק הזה, לאיך לטפל בילדים ולמנוע אולי פגיעות ולהכשיר את הצוות להיות חלק מטיפול רחב יותר, שהוא לא רק טיפול בחדר, אלא המענה שהמורות נתנו, בית ספר נתן, התגובה של ההורים והקבלה של הילדה. אז שיתופי פעולה, כפי שאמרתי, ועוד דבר. תפיסת עולם של מקצוענות ומצוינות. כשבאו לחפש מנהל לשפח במודיעין עילית, שעוד לא היה שפח ועוד לא היה מודיעין עילית, זה היה קריית ספר, ביררו עליי כמו על שידוך. איפה הוא למד, מי הוא בדיוק, איך הוא בדיוק, ועמדתי בבחינה. ויכולתי לנוח על זרי הדפנה, כפי שאתם בטח יודעים, זה לא בדיוק מצוי כל כך שיש פסיכולוג חרדי ישראלי. ויכולתי להיות, לעשות מה שאפשר לעשות, הייתי טוב מספיק. אבל מהרבה אנשים, וביניהם אסתר, למדתי שצריך להיות מצוין, וצריך להיות מה שאני תמיד אמרתי, cutting edge, ולנצל את ההזדמנות שזה שירות חדש, ולא צריך לעשות את הטעויות שאחרים עשו, ויכול להתחיל ממש להיות cutting edge, להיות טוב לא רק בשביל החרדים של מודיעין עילית וקריית ספר, אלא להיות טוב ברמה ארצית. אז זה קצת רקע לקבלת פרויקט שהיה חדשני. היינו הראשונים
שאשלים בא והיא עשה פרויקטים בשפי של הטיפול בפגיעות מיניות, אז בין השאר באו אלינו והציעו לנו את הפרויקט, והחלטנו להצטרף עליו, שהיה משהו לפני 10 שנים, שהיה באמת צריך הרבה אומץ, הרבה עבודה עם השותפים השונים, וככה משך השנים מתקיימות ועדות שוטפות עם כל הנציגים השונים שהזכרתי. אבל לא נתקענו רק שם, אנחנו עדיין ממשיכים בפרויקט הזה. מתוך הצרכים שעלו, חשבנו על מניעה. באים כל כך הרבה ילדים קטנים, וזה צעק לשמיים שצריך לעשות מניעה. איך אבל עושים מניעה כאשר אי אפשר במגזר החרדי, אפרופו מותאם תרבותית, איך אפשר לעשות פרויקט מניעה בלי לדבר על שום דבר שקשור אפילו לגוף, אפילו ודאי לא למשהו מיני? איך אתה עושה את זה? אז אבל לא הרמנו ידיים, למדנו, עוד זה היה לפני חרוב, אז למדנו על ידי המרכז לסיוע לנשים חרדיות, לנשים דתיות, ובנינו מודל שבו מדברים על זהירות, עושים הצגה לילדים של מישהו שבא לתת סוכריות אפרופו, וללמוד לעשות 3 דברים, להגיד לא, לצעוק את זה, לברוח ולספר. ולספר הוא אפילו אם לא עשית את הדברים הקודמים, אני מדגיש את זה, כיוון שלא לתת תחושה שאם אתה לא אמרת לא ולא צעקת שמשהו לא בסדר, אלא גם אף על פי כן, אם אפילו שלא אמרת לא ולא ברחת, או לא ברחת, לספר. וזה ברחת, כי אנחנו מעבירים את זה גם לבנות וגם לבנים, כי יש הרבה נפגעים גם בין הבנים. ועשינו תוכנית שעובדת במעגלים שונים. במעגל ראשון עובדים עם המנהלים, אחר כך עובדים עם בתי הספר, עם צוותי המורים. עכשיו תחשבו לכם שצוותי המורים, אפרופו הורות, הם האימהות והאבות של ילדים בעיר. וקיבלנו באמת פידבקים עד כמה שזה עזר וסייע להורים לזהות שיש פגיעה, להיות אוזן כשמישהי מספרת, או לשאול אפילו כשמשהו קורה. אז המעגל הוא, אפילו שהתכוונו לבית ספר, המעגל נהיה קהילתי. והכשרנו נאמני מוגנות, כיוון שהם רצו שיעבירו את הסדנאות אנשים מהמקום עצמו, שזה גם משהו שלמדנו, בחירום למדנו את זה, אבל זה מתאים גם לזה, לעבוד עם אנשים הקרובים לילדים שהם מרגישים איתם בטוחים. ויש לנו, אני לא יודע, evidence-based practice or practice-based evidence, שמתוך העבודה שלנו בשטח, אנחנו רואים פעם אחרי פעם מקרים שבהם, כפי שהיה במייל הזה, אז מה שאני מאחל לך, אסתר, זה להמשיך הלאה, ובאמת אני חושב שהזריעה שאת זורעת, תמשיכי לזרוע ותמשיכי בליווי והקישור בין התיאוריה, המחקר והפרקטיקה. בהצלחה רבה. תודה רבה לישי.
אני מתכבדת להזמין את אסנת חזן, סיימה את לימודיה בתוכנית שוורץ לגיל הרך ב-1991, עובדת סוציאלית, מטפלת משפחתית ודיאדית, מומחית בגיל הרך, מנהלת את בית המעבר ומרכז אור בבאר שבע, של מסגרות טיפוליות הנותנות מענה לילדים בגיל הרך בסיכון גבוה מאוד ולבני משפחתם, מנחה בתוכנית נמל שפותחה על ידי פרופסור אסתר כהן, עוסקת במתן הערכות הכוללות טיפול והערכה לבית משפט, לשירות למען הילד ולשירותי הרווחה באזור הדרום. תודה. הכנתי 15 דקות, קיצצו לי את זה ל-8, אני מקווה שאני אספיק. אני לרוב רגילה לשבת ככה בקשר ישיר עם קהל, אז אני מקווה שאני ככה אצליח להעביר את מה שאני רוצה. אני, האמת היא שמעבר לזה שאני רוצה להגיד כמה מילים לאסתר, אני בעיקר רוצה לספר ולדבר על איך הם מצליחים לשנות אצל ילד צעיר מאוד את הייצוגים שלו על העולם, שחווה פגיעה משמעותית וטראומטית בהתקשרות הראשונית בשלב פרה-ורבלי, כדי לאפשר לו מחדש להשתלב בחיי משפחה תקינים. זה מה שרציתי לדבר היום, אבל לפני זה, ואני אעשה את זה דרך סיפור של ילד, אני אספר מקרה על דרך טיפול באחד הילדים, שאני חושבת שזה מייצג בצורה הכי מדויקת את מה שאנחנו עושים עם הילדים. אבל לפני זה אני כן רוצה לדבר על ההיכרות שלי איתך אסתר, שהתחילה עוד בלימודי התעודה של תוכנית שוורץ, עוד לא היה תואר שני. אני למדתי לפני 25 שנה, הייתי מאוד צעירה, אני לא אגלב עד כמה אני עכשיו, אבל הייתי מאוד צעירה, ובפעם הראשונה שמעתי מושגים שהיו לי חדשים לגמרי, המושג של הילד בתוכי, את ההבנה שלי זכרונות ילדות, יש השפעה קריטית ממש עלינו כמבוגרים, על הרוחות מן העבר שיושבים על עדן החלון, דיברה על זה אליסיה המון היום. מה שהיום נראה לנו כל כך טבעי וברור, אני חייבת להגיד לכם שזה היה סוג של גילוי לפני 25 שנה. זה היה מלווה בהתרגשות אמיתית, בכל אופן שלי, אני משערת של הרבה אנשים שגילו את החשיבות של הגיל הרך. שם הבנתי כמה הגיל הרך חשוב וקריטי להתפתחות שלנו ולעיצוב האישיות שלנו. בלימודי התואר השני, אסתר דאגה לעשות חיבור בין הילד לבין הוריו. עד היום, בכל מפגש שיש לי עם משפחה, בכל מפגש עולה אצלי השאלה, באיזה רמת מודעות ההורה נמצא? ומכאן, מה הדרכים היעילות ביותר לעזור לו להעלות את רמת המודעות שלו כשהוא מטפל בילדיו? הרבה שנים לא פגשתי את אסתר עד שחזרתי לתוכנית נמל, ותוכנית שפותחה על ידי אסתר ועל ידי המרכז לטיפול בפסיכוטראומה. והמושגים שרכשתי בלימודים הפכו להיות ממש ממשיים בעבודה עם ההורים ועם ילדיהם בגיל הרך. והחשיבות של קשר והשקעה בקשר, החשיבות של משחקיות לחיזוק החוסן והילדים בהתמודדות עם משברים וטראומות, ואיך כל זה מתורגם לעבודה חווייתית, שזה בעיניי החלק הכי כיף, אני לא זוכר כך מי דיבר על המשחקיות, על הפלייפולנס, אבל זה פשוט כיף, זה פשוט כיף לשחק עם ילדים והורים, פשוט כיף. ולראות איך הורים לאט לאט לומדים ליהנות מזה, ופשוט ליהנות מיות מהילדים שלהם. זה, אני זה גורם הרמון נער. אני כן יכולה להגיד לך, אסתר, שכל הלימודים, התהליך הכל כך ארוך שעברתי, גם בלימודי תעודה וגם בתואר השני, מבחינתי הכינו אותי לתפקיד של חיי. וזה התפקיד של ניהול בית המעבר. אני כל הזמן אומרת, אני ממש מוקירה תודה על הידע הרב שיש לי, שעוזר לי כל כך לעזור לילדים ביום-יום בעבודה המאוד מאוד קשה שאני והצוות שלי עושים. אני בחרתי כן לספר סיפור על ילד בשם גדי, שדרכו אני רוצה קצת לספר. אני בחרתי לדבר על שני עקרונות, אני חושבת שאני אדבר רק על עיקרון אחד, אני לא אספיק שניים. אז אני רוצה לספר על גדי, שהוא ילד שהגיע לבית המעבר בגיל 2 ו-4. הוא עשה כבר 3 מעברים קודמים, כשבגיל 8 חודשים הוא הוצא לראשונה ממשמורת אמו, וזאת לאחר שהאם נהגה להשאירו לילות שלמים לבדו במיטה ויצאה לשתות. הפעם בה נמצא היה לאחר ששעה לבדו ושכנים הזיקו את המשטרה לפרוץ את הבית.
הוא הוצא לכלת חירום. לאחר שהות של 3 חודשים בכלת, הוא עבר עם אמו, שביטאה את רצונה להשתקם, ליחידת האימהות בשבתאי לוי. אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל יש יחידה כזאת. שם הם שהו ביחד במשך 4 חודשים, ובתקופה הזאת פרצה להם מחלת נפש. היא נטשה אותו שוב, והוא עבר לאומנה בגיל 1.5 עם אופק אימוץ. ולמרות הקשיים בתחילת הקשר, בסך הכל ההתרשמות הייתה שהוא משתלב במשפחה. עם הזמן החלו קשיים רבים בגידולו של גדי. הוא נעשה תלותי מאוד, הוא בכה המון ביום ובלילה, התקשה להיפרד מהאם האומנת. כל ניסיון של האם לעשות דברים אחרים, חוץ מאשר להיות עם גדי גוף אל גוף, לווה בצרחות אימה. הקשיים הלכו והתעצמו, במיוחד לאחר שפגש את אמו הביולוגית בביקורים השבועיים. האם שהייתה מחויבת לגדי, עשתה מאמצים משמעותיים להרגיע אותו. היא חשבה לתומה שאם תפחית את שעות העבודה ותבלה זמן איכות ארוך יותר עם גדי, הסימפטומים יפחתו והוא יירגע. היא ירדה לחצי משרה, בהמשך היא הפסיקה לעבוד לגמרי, אך הסימפטומים הלכו והתחזקו. כשהשיא היה כשהילד הביולוגי שלהם במשפחה הושפז למשך חודש בבית החולים, והחשד היה שהמחלה נובעת מהסיטואציה הרגשית שנוצרה בבית בעקבות התנהגותו התובענית של גדי. המשפחה חשה שאינה יכולה להתמודד יותר עם התובענות שלו והכאוס שהוא יוצר בחיי משפחתם, ולכן הוחלט להעבירו להערכה בבית המעבר, וגם לעזור לו להתמודד עם נטישה נוספת, כבר נטישה שלישית, אותה הוא חווה כבר בפעם השלישית. בתחילת השהות שלו בבית, ההתנהלות שלו הייתה רגילה לחלוטין. הוא חיפש את ההורים שלו שגידלו אותו בשנה האחרונה לחייו, והיוו עבורו הדמויות ההוריות. התפתחותו הייתה תקינה, הוא הגיב לצוות המטפל בחיוב, ולא ממש הבנו מדוע המשפחה התקשתה להכילו. לאחר מספר חודשים, בבית החל ליצור קשרים משמעותיים, ואז החלו להתגלות הסימפטומים ההתנהגותיים הבעייתיים של גדי. הבנו בשלב הזה שהסימפטומים מתעוררים סביב קשרים אינטימיים ומשמעותיים לו. גדי החל להגיב בתלות ובתובענות כלפי המטפלים שרצה בקרבתם. הרבה פעמים, בלי בכלל טריגר נראה לעין, היה פורץ בבכי ובצרחות, וכל מי ששמע והרגיש, שמע את גדי, הרגיש שהוא נמצא בתוך איזה סוג של בועה שבה הוא חווה איזושהי אימה של חוויה ראשונית שלא ניתן להגיד אותה במילים. כל האנשים ששהו בבית היו יוצאים מהחדרים השונים כדי להבין מה קרה לו, מה הוביל לצרחות ולבכי הכוחר דתית ומציף. לקח לנו זמן להבין שגדי בייצוגיו המעוותים על מה זה קשר עם דמות משמעותית, עושה חיבור אוטומטי בין קשר לנטישה. ומכאן שברגע שהקשרים הופכים עבורו משמעותיים, גדי נכנס למצוקה רגשית קשה מאוד. תוך כדי האינטראקציה בכאן ועכשיו של התנהלות יומיומית כמו מקלחות, האכלה, משחק, שינה, בילוי בחצר, הוא היה נכנס למצבים של בכי וצרחות שאין להם נחמה. לא בחיבוק, לא במגע, לא במילה טובה. כל ניסיון לעזור לו בדרכים מוכרות וטבעיות לא עבד. גדי כאילו חזר בזמן לשלב הפרה-ורבלי, שבו הוא שכב במיטה, תינוק, חסר אונים, ללא מילים, וצרח לאימא שתבוא כדי להחליף לו טיטול, לתת לו לאכול ולהפיג את בדידותו. החרדה שתקפה אותו לאורך דקות ארוכות, שעות, לפעמים אולי ימים, אנחנו לא יודעים, הייתה בשביל גדי חוויה של אימה. מוות ממש, ומכאן נוצרה התובענות הזו לדמות שנתפסת בעיניו כמשמעותית, מכאן נוצרה החרדה שאם לא יחזיק את האם חזק ממש, גוף לגוף, אין סיכוי שהיא תישאר. כדי לעשות שינוי בעולם התוך נפשי של גדי ולשנות את הקשר הפתולוגי שהוא עושה בין קשר לנטישה ולהפוך את הייצוגים לקשר שווה נחמה, היה צורך בעבודה לא מילולית, אלא חווייתית ממש. מטפלים שהפכו להיות משמעותיים לגדי התבקשו, כי ברגע שגדי נכנס לרגעי השחזור שלו את מצבי האימה שחווה בשלב הפרה-ורבליים, הם מתבקשים לא להגיב באופן אוטומטי
ולנסות לחבק ולנחם אותו. כי ברגעים אלה הוא לא מצליח להפיק מהניסיון נחמה. מבחינתו, ברגעים אלה, כל ניסיון לעשות משהו לא מוכר ואחר ממה שהוא מכיר ויודע בגוף ממש, הופך להיות חוויה חודרנית למסע הפנימי שעובר באותו רגע. עם זאת, להשאיר אותו לבד ברגעי השחזור, זה להמשיך את הפגיעה בו. ולכן המטפלים נדרשו להיות במרחב עם גדי, לשמוע את הבכי והצרחות, את האימה שהוא מרגיש, את התחושה שהוא ננטש, כשבשלבים הללו ממש לא להשתמש במילים, אלא פשוט להיות שם. אני לא יודעת אם מישהו, אני משערת שיש פה הרבה מטפלים, ואנשים בטח חוו רגעי אימה בחדר הטיפול. אני אפילו לא יכולה לספר לכם כמה זה היה קשה פשוט להיות שם, כמה זה היה לפעמים בלתי נסבל. רצית לברוח, אבל הם נשארו. התהליך הזה, בזמנים שגדי, התהליך הזה שחזר את עצמו עשרות פעמים, מאות פעמים, שוב ושוב, יום-יום, שבוע אחרי שבוע, והוא החל להניף פירות. כי בזמנים שגדי כן הרים את הראש, כן חיפש מישהו להיחס בו, בדיוק כמו שעשה כשהיה תינוק חסר אונים, בזמנים הללו הוא מצא שם מישהו. אני נזכרת ואני קצת מודה שעולות לי דמעות. דמות משמעותית לו, שלא עזבה אותו ונטשה אותו ברגעים הללו, אלא המתינה שיתפנה, שיראה שיש אחר, מיטיב. לאחר מספר חודשים שבהם גדי התאמן בלחוות חוויה של קשר שאינו נוטש, הוא הצליח להפנים שקשר לא מלווה בנטישה. יש לי כמה, עוד שתי דקות. והוא החל ליהנות גם ממשחק עם עצמו ועם ילדים אחרים. כשמבוגר משמעותי נמצא שם ליד וכבר לא צריך את המבוגר גוף אל גוף, צמוד ממש, התפתחה אצלו היכולת לשחק עם עצמו. עם זאת, את הפגיעה אי אפשר לתקן. וכאשר גדי עבר למשפחה מאמצת, התנהגויות אלו חזרו. אך הפעם העוצמה והמשך פחתו. והם גם ידעו שמה שגדי צריך זה שעות של אימון לחוות שגם הקשר עימם אינו נוטש. אני יכולה עוד דקה? כן? חבל, אני כאילו הכנתי כמה דברים מעניינים. היכולת לתת לגדי את הזמן ליצור קשר משמעותי ומיטיב, שדרכו יוכלה לצוף הטראומה. שם, במקום הזה, נוצר הפרדוקס, שבמקום שהיחסים האינטימיים ינחמו וירפאו את הפצעים, הם עוררו זיכרונות טראומטיים מיחסים אינטימיים מוקדמים. דווקא כשהילד מתחיל להרגיש בטוח ולהעמיק קשרים, אנו נראה רגרסיה בסימפטומים שלו ונחווה את מצבו כקשה יותר. בפועל, זהו חלק משמעותי בתהליך הריפוי של גדי. המטפל שירגיש בשבילו רגשות מציפים של תוקפנות, כעס, פחד, אימה, עצב, גועל, חוסר אונים, מאבד אותם בשבילו, וכך עוזר לו לחוות את העולם בצורה מבוססת יותר רגשית. תהליך קשה זה בעשייה הטיפולית הוא אחד הדרכים המרכזיים לעזור לילד לעלות על מסלול התפתחותי תקין, קרי, לדבר, לאבד רגשות במילים ולא בהתנהגות, לשחק משחק דמיוני בתוך מרחב ביניים, ללמוד, לפתח יכולת חברתית. תפקיד ביניים זה בעבודה עם ילדים בגיל הרך בקצה הרצף קריטי לאותם ילדים הזקוקים לפסק זמן כדי להשתקם, לעבור תהליך רגשי של שיקום הנפש הפגועה ובניית מודל עבודה פנימי להתקשרות אדפטיבית יותר שמגדיל את סיכוייהם לחיים נורמטיביים במשפחה. רציתי לספר על עקרון העבודה עם ההורים, צר לי שאין לי זמן, אבל בעיניי הוא משתנה. תודה. תודה לכל משתתפי הפאנל. ממש משפט אחרון לפני סיום. אני רוצה, אסתר, רק להזכיר אנקדוטה קצרה. באחד השיעורים הראשונים שלנו כסטודנטים אצלך, אסתר, בנושא של טיפול בהורים וטיפול בילד, שאלת אותנו כסטודנטים צעירים, מה הדבר שבאמת הייתם רוצים עבור ילדיכם בעתיד?
אם היה לכם ילדים, כי רובנו כמובן לא היה לנו ילדים, וכולנו ענינו עושר, שהוא יהיה יצליח, שהוא יממש את עצמו. התרשמת הכל על הלוח, עצרת, חייכת ואמרת, עוד אין לכם ילדים, אה? כשיהיה לכם ילדים, הדבר הראשון שתרצו עבורם, זו בריאות. אז אסתר, אני רוצה לאחל לך, כשאת יוצאת לדרך חדשה, המון עושר, תמשיכי להגשים את עצמך, כמו שכבר עשית ואת ממשיכה לעשות, אבל בעיקר, בעיקר בריאות. ושוב לומר תודה. ודאי אתם חושבים שזה חלק מהחלק היותר רציני, אקדמאי, שאני אציג את הדוברת הבאה, אבל עכשיו אני מבין שזה חלק שזה חלק האומנתי של הערב, כי אחרי שהמארגנים דאגו לכך ששמעתם מבטא דרום אמריקאי ומבטא אמריקאי, אז אני מניח שהם רצו שגם תשמעו מבטא הולנדי מובהק. אז זה המבטא שלי. הנושא של הדוברת הבאה, ואני חושב שזה כבר לא הפתעה מי הדוברת הבאה, זאת הדוברת שמצד אחד היא פורשת, היא נפרדת, אבל כפי שחלק מכם אולי יודעים, בעברית יש שורשים של שתי אותיות, ועוד פרש, פרידה ופרישה, בעצם כולל בתוכה שתי משמעויות. מצד אחד משמעות של סיום, באמת פרידה, משהו שמסתיים, אבל מצד שני זה גם כן הרבה מילים עם פרש במשמעות של פריחה, פריצה, משהו שמתפתח. אז מצד אחד אנחנו באמת צר לנו ואנחנו מאוד מאוד עצובים על הפרידה, על הפרש במובן של פרידה, פרישה, משהו שהולך לאיבוד בשבילנו, אבל מצד שני אנחנו גם מודעים לכך שהפרידה או הפרישה גם כן היא התחלה חדשה, היא פריחה וצמיחה חדשה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים בשבילך אסתר שאת יכולה לעשות את המעבר הזה מפרידה לפריחה, ואנחנו מאחלים לך ממש המשך פריחה. לפני שאת באה, היות והרבה פעמים אני זוכר את פתחת בשיר, אז חשבתי גם אני שאני רוצה לפתוח בשיר שבעצם משקף את בעיניי אחד מהמהויות העיקריות שאת הענקת לכולנו במשך הרבה שנים. שיר שנקרא על ההוראה של ג'ובראן חליל ג'ובראן, וסליחה על המבטא ההולנדי. אין איש שיגלה לכם דבר אשר אינו כמוס ונם בחביון הגיונכם. המורה או המורה הפוסע בצללי המקדש בין חסידיו אינו מגיש מחוכמתו, כי מאמונתו ואהבתו. אם אכן נבון הוא, לא יצבכם את חוכמתו, אלא יכוון צעדיכם אל מפתן נפשכם אתם. התוכן ישיח עמכם בהכרתו את החלל, אך לא יוכל לתתכם את הכרתו שלו. בצליליו יורחם המשורר את הקצף הפועם בכל היקום, אך לא יוכל לתתכם את האוזן, האוסרה את הפעם ואת הקול המשמיע אותו. וזה הבקי בעולם הספרות יספר על שקילה ומדידה, אך לא יכול להוליך אתכם שמה, כי בינת האדם האחד לזולתו לא תצמיח כנפיים. ואף שידיעת האלוהים חובקת כל, נושא כל אדם לבדו את ידיעת האלוהים והכרת העולם בחובו. עם השיר הזה אני רוצה להזמין אותך לשאת את דברייך ובעצם לסכם בינתיים מה שאת למדת כל כך הרבה שנים, והרי איזו החכם באמת הלומד מכל אדם. מבט אחר מפה. יש אמרה הטוענת שחברים טובים, ואני מוסיפה גם חברים למקצוע וסטודנטים בוגרים, הם כמו כוכבים. אתה לא רואה אותם כל הזמן,
אבל אתה תמיד יודע שהם שם. הפעם, לכבוד פרישתי, רציתי לראות אותם לא אי שם, אלא כאן. ואני מודה לכל מי שיהיה על המפגש הזה, ולכל מי שהשקיע בהכנה שלו, בניהול ובתוכן. ריגשתם אותי מאוד מאוד. ייקח לי עוד הרבה זמן להקל את החוויות שצברתי כאן בערב אחד. תודות מיוחדות לוועדה המארגנת של הכנס, משה תטר, נילי מור, קורי שולמן, רחל אליסיאן ורויטל גולדברג, והסטודנטיות שעשו עבודה נהדרת של חיפוש האימיילים של הבוגרים, שירימן ויהל אסיה. תודות למברכים, משה, אשר, ורדה, נורית ומיקי. תודות מיוחדות לאליסיה ליברמן ומריו מיקולנסר, ולכל הבוגרים שהשתתפו באופן פעיל, יעל ושימי, מיכל, יוני, נטע, אסנת וישי. וכמובן גם לאורלי ולנכדים על הסרט המקסים. בימים שלפני האירוע הזה, בעודי מתחבטת בשאלה איך לארגן את מחשבותיי על מה למדתי מאז הלימודים, קיבלתי אימייל מסטודנטית לשעבר שכתבה לי כשקיבלה את ההזמנה לאירוע הפרישה שלי, ואני מצטטת. סיימתי ללמוד איתך במגמה הקלינית של הילד ב-1990 ומשהו. שמי א', לא יודעת אם את זוכרת, בטח היו לך המון תלמידים מאז. לא אוכל להגיע לפרידה ממך, אך היה לי חשוב להגיד שמעבר ללמידה ממך, זה ברור בתפקידך כמרצה, את תמכת בי בתקופה שאחותי אושפזה אשפוז פסיכיאטרי, וזה היה מוזר, מפחיד ומעציב. בעיקר כשזה קורה כשאני לומדת להיות פסיכולוגית, ומפגיש עם חוסר אונים להציל אפילו את הקרובים ביותר. ואת ניחמת אותי ודיברת איתי, וזה היה הרבה מעבר לתפקיד של מרצה. על החום והאכפתיות הזו אני מודה לך וזוכרת אותך. בינתיים התבגרתי במקצוע בו אני שמחה שוב ושוב שבחרתי, ומבינה זאת, אבל אז זה היה מטלטל, שתהיה לך פרישה מענה ופוריה. נזכרתי, התרגשתי והודיתי לה. חשבתי איך נצרבה אצלה וגם אצלי החוויה שאתה החייתה לאחר יותר מ-15 שנה. לא היה בינינו קשר של טיפול, אבל התרחש בינינו מפגש משמעותי מהסוג שאנו שואפים שיתרחש בטיפול. בעיתוי קריטי עבורה, גם אם לזמן קצר, הצלחתי כנראה לתת לה את התחושה שאיננה לבד ברגע של חרדה מציפה, חוסר אונים, בושה ואשמה. אבל אולי מה שחשוב אף יותר במפגש בינינו ושהוא רלוונטי למה שלמדתי עם השנים על טיפול, הוא שלא רק שהייתי איתה עם קבלה ואמפתיה, זה כמובן קריטי, אבל שהצלחתי בו זמנית להיות גם נפרדת. שילוב רגעי זה אפשר לי גם לחוש בדמיון וברגש את גודל המצוקה הרגשית שלה, וגם לראות את הדרישות העצמיות הגבוהות מדי שלה במסגרת התפקיד המשפחתי שלקחה על עצמה. גם יכולתי לשער שאחותה תצא לאחר זמן מבית החולים ותתאזן, ויכולתי לחשוב עוד הרבה קדימה ולראות שקרוב לוודאי שהסטודנטית עצמה תלמד לווסת את רמת הנפרדות שלה ולהפוך בעתיד להיות פסיכולוגית טובה. פסיכולוגית שבוודאי תבין לנפשם של בני משפחה של מטופלים במשבר חמור, וכנראה שלא התבדתי. היכולת להיות קרוב ובו זמנית להיות נפרד, מבלי לקרוס להזדהות יתר או להימנעות, היא אתגר גדול ביחסים קרובים ומשמעותיים, במיוחד בתקופות של מתח ומצוקה. פוזיציה כזו תלויה בין היתר ביכולת לווסת את רמת החרדה מבלי להזדקק להגנות נוקשות. היא זו שמאפשרת להורה ביחסו לילד ובאופן מקביל גם למטפל בקשר עם ההורה להיות ברגעי משבר חכם יותר, חזק יותר ונדיב יותר כפי שניסח זאת באופן מבריק ויניקוט. אליסיה הדגישה את הנטייה של הורים להימנע מלראות ומלהתייחס להשפעות התוך נפשיות של אירועים טראומטיים על ילדיהם. הקושי הזה הוא לא פחות בקרב מטפלים, או בעיקר בקרב מטפלים בילדים. הוא מתחדד אף יותר במציאות הישראלית, שבה פעמים רבות חווים המטפלים והילדים בהם הם מטפלים מציאות טראומטית משותפת.
מושג זה מתחיל לקבל מקום מיוחד בספרות, המכירה בכך שמדובר במשהו שהוא מעבר לקאונטר טרנספרנס ומעבר לטראומטיזציה משנית. החרדה מפני הזדהות והצפה רגשית עד חוסר אונים ובמקביל פחדים על נזקים שבעצם הדיבור על רגשות שכיחים בקרב מטפלים. בעבודת מחקר שעשיתי עם שני סטודנטים, יעל ילניק ששרה קודם ויאן סרדצה, בחנו יומנים טיפוליים שניהלו מטפלים אחרי כל פגישה במהלך טיפול בילדים. מדובר בפרויקט מיוחד לטיפול בילדים שאותרו כסובלים ממצוקה פוסט-טראומטית אחרי מלחמת לבנון השנייה. מדיווחי המטפלים עולה שלמרות שקיבלו הכשרה מתאימה בהתערבויות ממוקדות בטראומה, המטפלים חוו קושי כפול לבצע התערבויות אלה. ראשית, קושי ליזום שיחה עם ילדים על חווייתיהם בזמן המלחמה. מצאנו שילדים יזמו פי שלוש שיחות והתייחסויות לאירועי המלחמה בהשוואה למטפלים שלהם. הקושי השני אף מדאיג יותר. רק בשליש מהמקרים בהם הילד המטופל העלה את נושא המלחמה, המטפלים חקרו או הרחיבו בנושא זה. אני משערת שרמת ההימנעות של המטפלים הייתה אף גבוהה יותר, שכן המספרים האלה מבוססים על דיווח המטפלים על המתרחש בפגישות ואינם כוללים אספקטים של הימנעות שלא היו מודעים להם בעצמם. הקושי שלנו כהורים ומטפלים להכיר במצוקה פוסט-טראומטית של ילדים ולהתייחס אליה קשור בין היתר לחששותינו לגבי עומק הנזק והידע והאמונה לגבי אפשרויות ודרכי החלמה מאירועים קשים ומרגשות שליליים עוצמתיים. ובהקשר לכך, בואו נסתכל לרגע על הסיפור הבא, גם הוא על מכתב, שקראתי עליו באותו יום שקיבלתי את המייל של הסטודנטית. הסיפור קשור באישיות בחו"ל, מחו"ל, המפורסמת מאוד במקצוע שלנו. אחייניתו, בת אחותו של האישיות, הייתה אומנית מוצלחת. נשואה באושר ואם לילדה צעירה. היא התמסרה לנושא ספרי ילדים, למציאת חומרים ספרותיים מתאימים ועסקה באיורם. בעלה שהשקיעה בטיפוח האומנות שלה דרך מיזמים שונים, סבל מפלה כלכלית שבעקבותיה התאבד. בהמשך היא אושפזה עם דיכאון קשה ואנורקסיה. אותו דוד, איש המקצוע, ביקר את אחייניתו בבית החולים הפסיכיאטרי, אך לא הצליח לעזור לה. היא נפטרה אחרי שהמשיכה לסרב לאכול. ביתה בת השבע הועברה לבית דודה, אחות אחרת של האישיות המפורסמת, מתוך רצון מפורש של אמא דווקא להרחיקה מהמשפחה של איש המקצוע. באותה בת 17 עלתה הבת ארצה, ואותה אישיות כתב לה ככה. זה המכתב הנוסף. ברכות לבביות לחייך החדשים בארץ האבות. עודך צעירה וחייך פרוסים לפנייך. תדעי, הכל עוד יכול להשתנות לטובה. דודך זיגמונד. מכתב זה, שנכתב לפני כ-100 שנה, לא נכלל בכתבי פרויד. אלא צוטט על ידי נכדתה של אחייניתו. שם האחיינית היה מרתה גרטרוד שכונתה תום פרויד, ביתה של מיצי מרי אחותו. ואני תמהה, הכל עוד יכול להשתנות לטובה, פרויד? ככה פשוט? הוא לא ממליץ לה ללכת לאנליזה? למה לא סיפרו לנו בזמן הלימודים על מחשבותיו של פרויד, על הזדמנויות חדשות לשינוי ואופטימיות? האם אמירתו של פרויד היא אמירת עידוד סתמית של דוד, או שניתן למצוא לה בסיס תיאורטי? כשאני למדתי בתחילת שנות ה-70, וגם שנים רבות אחר כך, לא דיברו עדיין על חוסן. התופעה של הסתגלות טובה, למרות גדילה בתנאי חיים מסכנים ופתוגנים, וחשיבותם של גורמים מגינים לא זכתה לתשומת לב, וקיומם אפילו זכו לחשדנות וספק. אבל למזלי, כן זכיתי לחשף לתחילת עבודתה החדשנית והמדהימה של סלמה פרייברג באוניברסיטת מישיגן,
וכן נחשפתי כבר אז למודלים הראשונים של טיפול משפחתי באמצעות עבודתה של וירג'ינה סאטיר. שני מודלים חדשים אלה, למרות האוריינטציות התיאורטיות השונות מאוד שלהם, שיתרו אופטימיות ויכולת שינוי, ויצאו מההנחה שהורים יכולים להשתנות, ושהשינוי בהם הוא המפתח לבריאות הנפש של ילדיהם. שיעור חשוב במיוחד למדתי על נושא זה כששבתי ארצה מלימודי הדוקטורט בארצות הברית בשבוע שלפני מלחמת יום הכיפורים. התנדבתי אז לעבוד עבור אגף השיקום של משרד הביטחון בביצוע ביקורים בבתי משפחות שכולות. ביקרנו אני ומתנדבת נוספת, לא אשת מקצוע, במשך כחודש בבתי 3-4 משפחות שכולות כל יום במטרה לעשות הערכה ראשונית של צרכים ולתת עזרה ראשונה נפשית. למרות תואר הדוקטור הטרי שלי, לא למדתי מעולם את נושא הטראומה והאובדן במהלך הלימודים. לא היה לי מושג מה אני אמורה לעשות שם. מה שעמד לרשותי זה הידע ההתפתחותי שרכשתי בתוכנית המשולבת של פסיכולוגיה קלינית והתפתחותית בה למדתי באוניברסיטת מדינת מישיגן. בזכות זה יכולתי לעזור לאימהות להבין משהו על צורכי ילדיהם ולתת משמעות מרכזית לתפקיד שלהם בעת אסון. יכולתי להסביר לאימהות מדוע חשוב שהן תספרנה לילדים על מות אביהם ולא אני המבקרת הזרה כפי שהם ביקשו. ורדה כבר הזכירה את זה, יכולתי להסביר לאימהות את משמעות ההתנהגות של ילדים צעירים שאחרי שקיבלו הסבר קצר על נפילת אביהם, התרוצצו בבית והתנסו בנפילות. או חיפשו את אביהם בשמיים, כי אבא בשמיים, במשך שעות של התבוננות בעננים. אבל יותר מכל למדתי מהמשפחות ומהאנשים עצמם על חוסן, גם בלי שעמד לרשותי מונח זה. חוסן בנוי על יכולת נתינה והדבקות בנסיעה קדימה של ערכים משמעותיים. לעולם לא אשכח את הביקור אצל אב שכול, איש מבוגר, ניצול שואה, שאיבד את משפחתו הראשונה בשואה, ועתה איבד את בנו היחיד בקרבות התעלה. אשתו נפטרה חצי שנה קודם לכן. הוא היה לבד בביתו כשהגענו לבקרו במהלך השבעה. מה אומרים לאיש כזה? מוכה גורל, דואב, בודד. אבל מתברר שהוא לוקח את היוזמה ודואג לנו המבקרות, משקה אותנו, מכוון אלינו את המעברר, מספר על חייו וחולם עוד חלום אחד, להישאר בחיים כדי להכין עם נכדו את הדרשה לבר מצווה שלו כפי שעשה עם בנו. לא פלא שכאשר הגעתי באמצע שנות ה-80 לשבתון באוניברסיטת מינסוטה, התחברתי מיד לעבודה החדשנית על מושג החוסן שבה עסקו נורמן גרמזי ואן מאסטן. באותה שנה גם התוודעתי לעומק למושג ההתקשרות, תוך השתתפות במחקר האורך של אלן סרוף וביירן אגלנד על ילדים בסיכון גבוה מהלידה ועד הבגרות. המחקר הראה את ההשלכות ההסתגלותיות והאישיותיות ארוכות הטווח של דבוסי התמודדות הבאים לביטוי בתצפית קצרה שניתן לעשות כבר בגיל שנה ואת מרכזיות איכות הטיפול ההורי. היו צריכים לעבור יותר משני עשורים מאז פרסום הממצאים כדי שההשלכות הקליניות החשובות הנובעות מהם תוכרנה ותיושמנה. רק בעשור האחרון אנחנו רואים פריחה של מודלים טיפוליים קליניים, מבוססי התקשרות ותוכניות התערבות לשיפור איכות ההתקשרות, המנטליזציה ולקידום חוסן. כל הידע המצטבר הזה מאפשר לנו התבוננות שונה על אותה אחיינית של פרויד בהשוואה להסתכלות הפסיכודינמית המסורתית. אני חושבת שאי אפשר להתעלם מהעקבות שבוודאי הותירו בה הטראומות הקשות שחוותה בחייה. אבל במקביל אני חושבת שגם כפי שאמר דודה, יש סיכוי טוב שיהיה בסדר. יש לשער שאם הורים אוהבים וכבת יחידה, זכתה לטיפול הורי רגיש ומותאם ושפיתחה התקשרות בטוחה. התקשרות בטוחה היא מתנה לחיים ולהסתגלות רגשית וחברתית מתמשכת טובה והיא גורם מגן חשוב בהתמודדות עם טראומה. השנים המוקדמות בהם חייתה עם אמה האומנית, בוודאי פיתחו את היכולת שלה למצוא דרכי ביטוי ועיבוד רגשי בצורה אקספרסיבית וסימבולית.
גורמים אלה יחד יצרו כנראה תשתית של יכולות מנטליזציה, שאפשרו אולי בנייה של נרטיב משמעותי וקוהרנטי התורם להחלמה. הוריה היו גם אנשים עם חזון, מטרה ולהט, כנראה להט גדול מדי. ניתן לשער שיפנימה משהו מערכים אלה של חשיבות עשייה ויצירה משמעותית. עלייתה ארצה היא אולי עדות לכך. העובדה שנכדותיה מוציאות עתה לאור את ספרי הילדים שאוירו על ידי אמה, הם עדות להעברה בין דורית ושימורו של חזון זה. מחשבה זו כמובן מתקשרת עם המושג החשוב שאליסיה ליברמן הציגה כאן היום על התינוק התרבותי, וכמה הוא חשוב בהבנת הורות והסתכלות ילדים. כל השיקולים האלה היו משמשים כיסודות בתהליך הטיפול, לא הייתה באה לטיפול כשהייתה בת שבע, או אם הייתה מגיעה לטיפול כשהבת שלה הייתה בת שבע. וכל התרגיל הספקולטיבי הזה משמש אותי להצביע על שלושה מוקדים חשובים בעיניי בחשיבה על בעיות ילדים. אחד קשור בהכרה, בעוצמה ובדחף הפרוגרסיבי של תהליכים התפתחותיים טבעיים. השני נוגע למרכזיותם של ההורים כמשפיעים, תומכים ומתווכים תהליכים התפתחותיים בילדים. והשלישי נוגע בחשיבותה של עבודת מניעה ולא רק טיפול. הילד המתפתח מגיע לעולם עם דחף עצום להתפתחות ולהתמודדות. המחקרים בתחום הנוירוסיינס של פנקספ מלמדים אותנו על המערכות המולדות המחויטות במוח היונקים, המחכות רק להזדמנויות סביבתיות כדי להתבטא ולתמוך בהסתגלות. ניתן לראות שאנחנו ערוכים להפעיל לא רק מערכות הגנתיות כמו פחד וחרדה או זעם וכעס, מערכות הנחוצות לסורווייבל ברמה הבסיסית ביותר. אנחנו ערוכים גם עם מערכות מקדמות התפתחות שלא עסקנו בהן מספיק בזירה הקלינית עד לאחרונה. מדובר במערכות כמו מערכת החקירה והציפייה, מה שהוא קורא expectancy seeking. זו המפעילה את עולם החקירה, הלמידה, הציפיות והשאיפות שלנו. מוחנו מחפש לארגן, לבנות תבניות, לבנות ייצוגים ודרכי פעולה ולמצוא משמעות. כולנו מכירים את הניסויים המראים כיצד כשמראים לתינוק פנים אנושיות מעוותות, הוא נכנס למצוקה מעצם שבירת התבנית המצופה, וכנ"ל בניסוי ה-still face, שבו הציפייה לאם תגובתית ובעלת הבעה חיונית איננה מתקיימת. באמצעות הדמויות המטפלות המשמעותיות, לומד הילד להתמודד עם מצבים לא צפויים, שוברי תבניות קודמות, כאלה המעוררים חרדה ומצוקה, תוך פיתוח יכולות ויסות, חיפוש ומציאת משמעויות חדשות. נכדי עברי, הקטן שכשראיתם בווידאו בן שנתיים, פה היה באותו בן שנה וחצי, מותר לי סיפור נכד אחד, ביותו בן שנה וחצי נעקץ על ידי יתוש באפאף וסבל מתגובה אלרגית קשה שגרמה להתנפחות כל העין כך שהוא לא יכול היה לפתוח אותה בכלל. כששב הביתה מבית החולים אחרי טיפול נראו לנו המבוגרים פניו היפות, מזעזעות ומעוררות רחמים. עברי ניגש למראה הגדולה הקבועה בחדר והתבונן בעצמו כשהוריו מחכים במתח מתבוננים. לאחר דקה של הפתעה מהמראה שנשקף אליו במראה, הצביע עברי על עינו העצומה ואמר, הלכה לישון. והסתובב רגוע מפינוח התעלומה להשתקע בצעצועיו. ההצלחה של טיפול במודל CPP עליו דיברה אליסיה, בנויה על הצורך והשאיפה הטבעית של ילדים למצוא פשר, משמעות, סדר חדש וביטחון כשאירועים לא מובנים ומפחידים חודרים לחיים. פנקספ גם ממפה במוח את מערכת ה-caregiving, מערכת שכבר למדנו עליה קודם מבולבי. מטרתה העיקרית של מערכת זו היא לספק הגנה לילד ולתמוך בחקירה, בעצם לאפשר את ההתקשרות הבטוחה. אנחנו רק בתחילת הדרך של ההבנה של כשלים במהלך ההתפתחות הבסיסית והטבעית של מערכת זו, וכיצד לחץ הורי גורמים לחסימה, blocked parenting במונחיו של דן יוז.
עם זאת, אנחנו כן יודעים היום שניתן לשקם אותה, לקדם אותה, גם הורים מתפתחים. עקרונות העבודה בטיפול בהורות דומים מאוד לאלה שאנחנו ממליצים להורים לצורך טיפול הורי מיטיב להתפתחות והסתגלות הילד. הם כוללים יצירת קשר בטוח, נענה ואמפתי, התייחסות המכירה ומכבדת הבדלים אינדיבידואליים, תמיכה באוטונומיה ובמטרות הוריות, הצבת פיגומים בשלבים, בתהליך סבלני, מן המקום בו ההורה נמצא אל עבר מטרה משמעותית וריאלית בקשר שלו עם הילד. אני מאמינה שככל שנצליח להפעיל עקרונות אלה בעבודה הטיפולית שלנו עם ההורים, יתפתח תהליך מקביל בקשר של ההורים עם הילד. במסגרת של ההשקעה בהתפתחות הורית, למדתי גם שיחסים נבנים בתהליך חוזר של קרע ותיקון. זו למידה מנרמלת ומשחררת ממודלים אידיאליסטיים של יחסים משמעותיים, והיא רלוונטית הן ליחסי הורי ילד וגם ליחסי מטפל הורים. הקלה גדולה התאפשרה לי בחיי האישיים כהורה וכבת זוג, עם אימוץ ההבנה על חשיבה מההתפתחותית של קונפליקטים והתמודדות עמם, וההבנה שטיב יחסים נבנה מהמאזן של דומיננטיות של אינטראקציות חיוביות בהשוואה לשליליות יותר מאשר היעדר אינטראקציות שליליות. ובמסגרת אפשרויות האינטראקציות החיוביות ואפשרות התיקון, אני רואה חשיבות רבה בפוטנציאל של מערכת המשחק והמשחקיות, play and playfulness, מערכת נוספת המזוהה על ידי פנקספ כמתוכנתת במוחנו לצורך הסתגלות רגשית ואישית. אלן שור מזכיר לנו שיכולת הוויסות של הילד נבנית לא רק באמצעות הורות רגישה הממוקדת במיתון מצבי מצוקה של הילד, אני חושבת שמריו דיבר על זה גם, אלא גם בזימון והערכה של מצבי הנאה אינטנסיבית. משחק הדדי בינקות ומשחק סימבולי בשנים שאחר הינקות הם הזדמנויות ליצירת משמעות משותפת, לפיתוח יכולות רפלקטיביות, רפלקטיבית ולבניית חוסן. מחשבות אלה היו בבסיס תוכנית ההתערבות שבניתי בשנים האחרונות לאוכלוסיית אימהות ופעוטות בסדרות, תוכנית נמל, נעשה מקום למשחק. אני מופתעת בעצמי מהשינויים המשמעותיים המתרחשים ביחסי אימהות ותינוקות לאחר 10 מפגשים של צמדי אם פעוט במסגרת קבוצתית. אנחנו רואים בניתוחים של צילומים של אינטראקציות הורי אם ילד, עלייה בזמינות הרגשית של האם ושל המשחקיות של הילד, ובו זמנית גם ירידה בדיווח האימהות על בעיות התנהגות של הילדים. זו התערבות של פיתוח עצם יכולת המשחקיות אצל הורים ואצל ילדים צעירים, יכולת הנפגעת בית לחץ סביבתי והשפעת אירועים טראומטיים. אריאטה סלייד כבר הצביעה על הצורך ללמוד איך לשקם יכולת זו לפני שאנחנו קופצים כמטפלים לעבוד על, על פרשנויות, making play לפני making meaning. הדבר נכון הן לחדר הטיפולים והן להתערבויות מניעה. התערבויות מניעה לא רק שאינן חביבות על רשויות שאינן מעוניינות לתקצב אותם, אלא משום מה הן סובלות מדימוי נמוך גם בעיני פסיכולוגים. עם זאת, אני נזכרת בקלמן בנימיני, זכרונו לברכה, המנהל המיתולוגי של השירות הפסיכולוגי חינוכי בירושלים, שהיה גם פרופסור פה במחלקה לפסיכולוגיה. משה טטר עשה אצלו את הדוקטורט, אשר הרהר בפעילות של גיוס פסיכולוגים כל שנה בסוף גן חובה לערוך מבחני מוכנות לבית ספר למאות ילדים וקבע בציניות. שוב אנחנו באים לקצור את קציר הכישלונות. בהשראתו ותמיכתו הייתי שותפה אז ליוזמות של התערבויות מניעה במערכת החינוך. ביחד עם חברתי זהבה אוסטרוויל ז"ל וחברות נוספות שחלקן כאן באולם, פיתחנו מודל עבודה חשובה ומספקת עם קבוצות מחנכים ועם הורים. אני מקווה שההבנה של גודל האימפקט והסיפוק האפשריים בתוכניות מניעה יביאו להשקעה אינטנסיבית יותר בתחום זה בקרב פסיכולוגים, קליניים, חינוכיים והתפתחותיים. אני חושבת שתם העידן בו נתפסו ההורים כאלה שקלקלו את הילד והמטפלים כאלו שירפאו אותו ויחזירו אותו הביתה במצב מתוקן כמו מכונית שהוכנסה למוסך.
פיצול זה איננו מתיישב עם מה שידוע לנו יום, היום על ההשפעה המרכזית והמתמשכת על התפתחות והסתגלות הילד של הקשר המתמיד המשמעותי שלהם עם הורים, גם כשאלה רחוקים להיות הורים אידיאליים או אפילו טובים דיים. העבודה על בעיות ילדים מצריכה שימוש באופנויות שונות שכולן מכוונות להבראת הקשר מבוגר משמעותי וילד. כך למשל, אנה אורנשטיין מציעה שהפגישות הטיפוליות שלנו עם ילדים מטרתם העיקריות לאפשר לנו להכיר את הילד ועולמו הפנימי כדי שנוכל לתרגמו להוריו. אליסיה ליברמן מראה לנו במודל ה-CPP כיצד ניתן להיות גשר ומתרגם סימולטני אין ויבו של חוויית הילד ושל חוויית ההורי. במהלך עבודתי בחרתי אני להשקיע בעיקר בהמשגה ופיתוח דרכים לעבודה טיפולית עם ההורה וזוג ההורים על חוויית ההורות שלהם ועל השגת מטרותיהם כהורים. רובכם מכירים את השימוש שפיתחתי של ההמשגה של רמת מודעות הורית. זוהי דוגמה לשימוש בחשיבה התפתחותית בטיפול בהורות. חשיבה זו בונה על התפתחות הורית תוך קבלה והצטרפות למערכת האמונה, הערכים והמוטיבציות ההוריות ובו זמנית גם אתגורם. שוב חוזר כאן האתגר שהזכרתי בתחילת דבריי של להיות קרוב ולהיות נפרד. עבודה טיפולית השמה במרכז את הקשר הורי ילד דורשת יכולות מנטליזציה של המטפל ושימוש בהמשגות תיאורטיות מגוונות וטכניקות שונות. היא דורשת להתאים ולתפור טיפול בהתאמה אישית מובחנת ועולמת לנתוני הילד, ההורה והמציאות בה הם חיים. היא דורשת למצוא את שער הכניסה המתאים, port of entry. אני חושבת שאנשי בריאות הנפש, ובמיוחד אלה שמטפלים בבעיות ילדים, מבינים צורך זה, אך זה אחד הסודות הפחות מדוברים במקצוע. עד כמה מטפלים פועלים אחרת עם כל מטופל שלהם ועם כל משפחה, ועד כמה הם סוטים במפגש עם מטפלים ספציפיים מעקרונות הגישה התיאורטית שלהם או מההדרכה שקיבלו. את הצורך, החופש וההשראה לתפור התערבויות טיפוליות שונות לכל מקרה באופן יצירתי, אך מנומק ושקול, למדתי ממוריי בגישה האסטרטגית, ג'יי היילי וקלואמה דאנס בסוף שנות ה-90, ואחר כך הושפעתי גם מההבנות על אינטגרציה אליהם נחשפתי במפגשה עם אלן ופול וכטל בסוף שנות ה-90. שמחתי לראות מאמר סקירה שהתפרסם בימים אלה ב-Journal of Psychotherapy Integration על אינטגרציה בטיפול בבעיות ילדים, המדגיש כי אין אפשרות היום לטיפולים טהורים תיאורטית בבעיות ילדים, והטיפול חייב לכלול שיקולים מערכתיים והתפתחותיים, וגם תמהיל של רכיבים רגשיים וקוגניטיביים התנהגותיים. האתגר העומד לפנינו הוא יצירת מערכת שיקולים סיסטמטית שיאפשרו בחירה והתאמה של צירופי גישה וטכניקה לפי אפיוני המקרה. ועוד נקודה אחת כמעט אחרונה לגבי השימוש שלנו במושגים ובשפה בעבודה עם ילדים והורים. איינשטיין כבר אמר, תוך שימוש בשפה די בוטה, "Any intelligent fool can make things bigger and more complex. It takes a touch of genius and a lot of courage to move in the opposite direction." למדתי שיעור דומה מסטודנטית שלי בתוכנית שוורץ לגיל הרך לפני שנים, כשדיווחה על ערב הורים שהעבירה במעון בעיירת פיתוח בדרום. היא דיברה איתם על הרבה דברים שלמדה אצלי באוניברסיטה, תקשורת עם ילדים גבולות ועד כמה חשוב להראות אמפתיה. אלא שהיא ביטאה את זה כמו הרבה סטודנטים אמפתיה. בסוף ההרצאה, כשפתחה לשאלות, הרימה אחת האימהות יד. היא הודתה על הדברים החשובים שלמדה והייתה לה רק שאלה אחת. את אמרת להראות ילדים אמפתיה. למה מוכרחים להראות להם אמפתיה? לנו בבית יש רק טוש. ולסיום כמה מילים אישיות, מה עוד למדתי? ראשית, למדתי שבחרתי טוב את המקצוע. הבחירה היא טובה עבורי כי המקצוע והמפגש עם אנשים וילדים ועם חייהם החיצוניים והפנימיים הוא מעניין ומרתק ודורש צמיחה מתמדת ולמידה מתמשכת. גם עם חלוף השנים אין מבחינתי בעבודה הרגע דל.
כדי להגדיל את הגיוון במקצוע, השתדלתי לעסוק באספקטים שונים שלו, בטיפול, בהדרכה, בהוראה וגם במחקר. כניסתי ההדרגתית לקריירה באוניברסיטה הסתייעה בידי אנשים, על ידי אנשים כמו מיקי רוזנטל ואורי לסט, שנמצאים פה באולם. שילמתי מחירים בקצב הקידום האקדמי שלי על בחירה לא שגרתית זו, אבל אינני מצטערת. I did it my way. וזכיתי להרבה סיפוק והנאה בשילוב של הפעולות האלה שלערכתי העשירו ותרמו אחת לשנייה. למדתי גם שזה מקצוע שבו לומדים כל הזמן. למדתי מהסטודנטים שלי, מהמטופלים, מהקולגות, מהאנשים שכתבתי איתם, זאביק ברגמן היה פה, איתן לבוב, נטע ועוד הרבה אחרים. בתקופות שהייתי הולכת להשתלמויות והדרכות בצורה יותר אינטנסיבית מאשר היום, שאל פעם בעלי, עוד השתלמות? את עדיין לא מושלמת? זה מקצוע מספק, אך גם מאתגר ומפקח. ומעצים אך גם מלמד ענווה והשלמה, מעורר הרבה אמפתיה למצב האנושי וגם קשת רחבה של רגשות אחרים, מדכדוך וייאוש, דרך חרדה ועד התעלות ושמחה. החשיפה לחוויות ורגשות קשים של מטופלים מציפה לעתים מעוברת לחיי יומיום ולחיי המשפחה. רגשות אשם לגבי התפקוד שלנו כהורים וכבני זוג הם סיכון מתמשך לעוסקים במקצוע הטיפולי. נדמה לי שאיננו נותנים מספיק מחשבה לתפקידיה של משפחת המטפל בהכלה של חוויות המטפל עצמו, וגם לסוציאליזציה בה הם מחויבים בלית ברירה בגלל כללי התנהגות ואתיקה שבאים לשמור על פרטיות המטופלים שלנו. למשל, איך הם צריכים להתנהג כשאנחנו פוגשים מטופל שלנו ברחוב שקופץ עלינו ואנחנו לא מציגים אותו לפני. אוקיי. אני יודעת שהנושאים שבחרתי לעסוק בהם, הורות, טראומה, חוסן, קשורים כמובן בהוריי, דוד ומרים גולדמן. הדוגמה של החוסן שלהם כניצולי שואה שהתמסרו לקיירגיבינג, לבניית משפחה וחיים משמעותיים, מלווה אותי תמיד. יחד עם זאת, מה שהצלחתי ללמוד ולהשיג לא יכול היה להתרחש ללא התמיכה, האהבה והשותפות של אישי עקיבא. הוא זה שבעקבותיו התגלגלתי ללימודי דוקטורט בארצות הברית, זה לא היה בתכנון שלי, והוא זה שסחב אותי, למרות חששותיי, לחוויה לימודית מרתקת בחצי שנת שבתון בטיוואן. וכמובן, הוא היה שותף מלא בהורות שלנו. אני מודעת לכך שההנאה והסיפוק בלראות את ילדיי, אורלי ועמיתיי כהורים, היא מתנה נפלאה ומשמעותית. ושהמתנה היחידה העוד יותר נפלאה זה הנכדים שהביאו לחיי, אילי, כרמל, רומי ועברי. מהם אני לומדת יותר מאשר מכל מומחה בעולם על התפתחות, על קשר ועל נפלאות האדם, ואין לי הנאה גדולה מזו הכרוכה בתהליך למידה זו. אני פורשת מהאוניברסיטה העברית, אבל מתחילה בשנה הבאה עוד פרק בקריירה המקצועית, בתוכנית החדשה של התואר השני בפסיכולוגיה קלינית של הילד במרכז הבינתחומי בהרצליה. מתרגשת לקראת פרק חדש זה. בחוויה הפנימית שלי אני עדיין צעירה, לומדת ומלאת סקרנות ויכולת להתפתח. ובהקשר זה אסיים בשיר מתורגם של פילוסוף אירי מהמאה ה-18, אדמונד ברוק, שעוסק במראה, מטאפורה בה פסיכולוגים עושים שימוש מרובה. המראה, the mirror. הסתכלתי במראה, ומי אליי ניבטת? האישה הזו אינה אני, ניצבת שם זרה מוחלטת. כי בבירור צעירה אני, וחצי משקלי, בהשוואה לפני הזרה הנשקפות מולי. אוי, היכן הן אותן מראות נאמנות תמונה, כמו אלה שאותם יצרו לפני 30 שנה. ודאי תסכימו רבותיי שבדברים נוגסות שיני הזמן, והמראות גם הן לצערי נופלות כיום באיכותן. קמטים לפתע הופיעו, את פניכם דאגה בל תגדיר, כי דבר אחד למדתי והוא ברור ובהיר.
אם גם שינה בבואתך והיא אינה כלילת השלמות, דרוש תיקון לה למראה, כי בה הוא העיוות. תודה רבה.